המעבר מהגן לכיתה א' הוא מעבר משמעותי. ומאוד מרגש גם לילד וגם להורים. הוא משול למכונית עם ארבעה גלגלים, שכל גלגל מייצג יכולת לבשלות בתחום אחר. הגלגל הראשון מייצג את הבשלות הסנסו-מוטורית, את היכולת של הילד לרוץ, לקפוץ, לרדת במדרגות, מה שחשוב גם בסביבת בית הספר. חשובה היכולת המוטורית הן לנסיעת משקל על הגב כמו בילקוט, והן לישיבה ממוקדת ליד שולחן לאורך זמן. כמו כן חשובה היכולת המוטורית והיציבה הנכונה גם לעבודה עם הידיים. לעבודה של גזירה, כתיבה ומניפולציות אחרות שנדרשים לעשות בידיים במסגרת בית ספר. אפשר לחזור למשחקים הישנים של קלאס וקפיצות לרוחק במדרכות. כמו כן אפשר לעבוד על אכילה עצמאית בסכום ותליית כביסה עם מטווה כביסה. הגלגל השני מייצג את היכולת ללמידה. על הילד בבית הספר לשבת קשוב ומרוכז לאורך זמן רב. הוא צריך שפה מאורגנת וגם יכולת לתכנון, ארגון ובקרה של התוצר שאותו הוא רכש. אפשר בימינו בבית לתכנן ארוחה רב שלבית, משלב התכנון עד שלב הביצוע. איזה מוצרים לרכוש ואיך להכין את הארוחה ועד לשלב עריכת השולחן. הגלגל השלישי מייצג את הבשלות החברתית. על הילד להסתגל סביבת בני גילו לאורך מרבית היום, הן בשיעור והן בהפסקות. עליו לתת כבוד ולפרגן לחברים שמדברים ולחכות לתורו שיוכל לדבר בעצמו. בבית אתם יכולים לתרגל משחק בקופסה, שכל אחד ימתין לתורו וכך הילד יתמודד גם עם האתגר וגם עם דחיית הסיפוק. הגלגל הרביעי מייצג את הבשלות הרגשית. על הילד להגיע מלא אתגר ומוטיבציה ללימודים ולשינוי במסגרת. עליו להתמודד עם תסכול ועם חוויות, מה שתוכלו לעשות בבית לעודד אותו לעצמאות ככל שניתן. בשגרת הבוקר, בשגרת הערב ובמשך היום. הוא יוכל גם לדווח על הביצועים שלו בעצמאות זו על הדף. תפקיד שלכם ההורים לשדר לילד שאתם אוהבים אותו בכל מקרה ללא קשר להישגיו הלימודיים בבית הספר. בהצלחה.